חיים יקרים שלי, היום, ה-17/6/2015, והמסר להיום הוא יום של התחזקות אנרגטית. לאחר שחווינו אתמול יום של עלייה משמעותית מבחינה רוחנית. היום הגיע הזמן לפעול ולהתקדם אל עבר המטרות שהצבנו בפנינו. יכולת ההקשבה הפנימית שלנו היום היא יוצאת דופן, ולכן אני ממליצה להיות ממוקדים וקשובים לקול הפנימי שלנו. כמו כן, זהו יום נפלא לחתימת חוזים עסקיים או חוזים של מחירה או קנייה של דירה. התחלות חדשות בעסקים ובפרויקטים חדשים. כל זאת מתוך עשייה בזרימה. בהצלחה יקרים שלי, ביום מאתגר ומפתח. הודו לאדוני כי טוב, כי לעולם חסדו. אמן ואמן. ממני אליכם, באהבה גדולה, דנה.